יכולה. בוקר טוב, אנחנו שוב פה בחווה החקלאית באשדוד. אחרי שלמדתם על מבנה הצמח, למדתם שיש לו שורשים, גבעולים ועלים, אנחנו רוצים לתת לכם לעשות איזושהי התנסות קצת שונה, ולהכין אתכם מבוך לצמח, כדי לראות האם צמח שגדל בחושך, הוא ימצא את דרכו אל האור. לשם כך אנחנו צריכים כמה חומרים. אחד, זה קופסה מקרטון. לא משנה איזה קופסה, אבל לא כדאי לכם ענקית, אלא מקופסת נעליים שהיא הכי קטנה בגודל, עד הגודל הזה, פחות או יותר. אנחנו צריכים שאריות של קרטונים, אנחנו צריכים סלוטייפ, אנחנו צריכים מספריים, אנחנו צריכים זרעי שעועית, שעועית, אתם רואים, זה בא ככה, השעועית שמבשלים, ופה אני הוצאתי קצת את השעועית כדי שתוכלו להתנסות, ואנחנו צריכים עציץ עם אדמה, סלוחית, כוס מים וכוס לדוגמה. אנחנו לוקחים את הכוס, ואנחנו מחליטים שאת המבוך שלנו אנחנו נפתח ככה, הוא יהיה סגור עם הצמח, וזאת תהיה הדלת שמדי פעם אתם תפתחו ותראו מה שלום הצמח ותוכלו להשקוט אותו ותראו האם הוא יצא מהמבוך, אם הוא לא יצא מהמבוך, אם הוא נבט, לאיזה כיוון הוא צמח. עכשיו אתם לוקחים את הקרטון, אתם יכולים גם לקשט אותו לפני כן, ונגיד שאתם מחליטים לעשות את החור שממנו הצמח יצא במקום הזה. כל אחד מחליט איפה שהוא מרצה. עכשיו, אני משתמשת בסכין חיתוך, אבל אתם אל תשתמשו בסכין חיתוך. אפשר להשתמש גם במספריים. אני עושה חריץ, ואני מתחילה לחתוך את העיגול. אתם לא תשתמשו בסכין חיתוך, כי זה קצת מסוכן. אתם יכולים להחליט שאתם עושים את החור בכל מיני גדלים, בגודל שאני עשיתי, או בגודל יותר קטן. אתם יכולים לעשות קרטון אחד שהחור הוא מלמעלה, וקרטון אחר שהחור הוא מהצד. אתם מחליטים איזה קרטון, איזה חור לעשות, באיזה מקום. אתם יכולים לעשות כמה ניסיונות כאלה, שלכל אחד יהיה קרטון, וממנו הוא יעשה את המבוך שלו. עכשיו זה בעצם הבית של העציץ. פה יהיה העציץ. אנחנו עכשיו נזרע, אנחנו נרטיב את האדמה בתוך צלוחית, כדי שהעודף שלה, קודם כל נרטיב את האדמה, שהיא תהיה ספוגה במים, כל המים, ועכשיו אני אזרע נגיד בפנים, 5 זרעים של שועית, 1, 2, 3, 4, 5, הנה בצורה כזאת, אתם רואים? עכשיו אני אחסה אותם מעט באדמה, וכל יום שאתם באים לכיתה, אתם צריכים לדאוג שהאדמה תהיה רטובה, ואפילו שיהיו גם מים בצלוחית. אפילו שיהיו מים בצלוחית, כדי שהזרעים ינבטו, הנה הבאתי עוד מים. כדי שהזרעים ינבטו, ואז נראה לאיזה כיוון הם צמחו. למדתם כבר על הזרע, ולמדתם על הנביטה, וזה יהיה במקום הזה, בצורה כזאת. עדיף לא מתחת לחור, אלא במקום אחר דווקא, כדי שהצמח יתאמץ, כדי לצאת מאחור. השאלה אם הוא באמת יצא. עכשיו אני אוציא את זה כדי שהוא לא יפריע לי. אני לוקחת שאריות של קרטון, שאני רוצה לעשות איתם בעצם מחסום לצמח, כדי שהוא לא יוכל, שלא הוא יגיע מלמעלה למטה ויצא מאחור, אלא שיתאמץ הצמח. אז אני לוקחת קרטון, אני עושה לו פה חריץ, בצורה כזאת, צד אחד מקפלת לצד הזה, וצד שני לצד ההוא. ואז אני לוקחת סלוטייפ, ואני שמה את הקרטון בצורה כזאת, אני רק יהפוך כדי שאני אוכל להדריק, בצורה כזאת. רק רגע. אתם תדביקו יותר חזק ממה שאני הדבקתי. אחרי שהדבקנו מחסום אחד לצמח, אנחנו ניקח עוד קרטון ונדביק את המחסום השני. אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מדביקים את המחסום השני בצד שונה. ואני רוצה. אז יש לו מחסום משני הכיוונים, כמובן שאפשר להוסיף עוד מחסומים. אני שמה את העציץ בפנים, בצורה כזאת. אני סוגרת את הפתח. עד למחרת בבוקר שתבואו לכיתה, ותמשיכו להשקוט. עכשיו, אם הקרטון לא נסגר טוב, אתם לא מצליחים לסגור אותו, אז תיקחו מקסימום חתיכת סלוטייפ ותדביקו. עכשיו הצמח יש לו חושך. האם הצמח יכול לגדול בחושך מוחלט? אנחנו ננסה ונראה, לכן פתחנו לו פתח קטן. עכשיו, אם אנחנו רוצים לעשות ניסוי נוסף, אנחנו יכולים לפתוח, אתם רואים? יש פה חריץ במקרה בקרטון. אפשר לפתוח לו גם חריץ מכאן ולראות האם הוא יצא מכאן. אפשר לפתוח לו חריצים מעוד מקומות ולבדוק איך הוא יצמח. אז אפשר ליצור מבוך כזה, אפשר ליצור מבוך מקרטון כזה, אתם רואים בצורה כזאת.
תמיד לשים את העציץ מתחת למחסום כדי לראות אם הוא הצליח לצאת מהמחסום. ואנחנו נחכה ונראה, אנחנו רוצים לראות את התמונות שלכם, האם הצמח הצליח לצאת מהמבוך או לא הצליח. רק אל תשכחו לסגור את הדלתות. מאוד נשמח אם גם תקשטו את הקופסה, תדביקו עליה ניירות ותציירו עליה כל מיני דברים, תכתבו את השם של הכיתה שלכם ואת שם בית הספר. תודה רבה ולהתראות.